שלום. ערב טוב. מה נשמע? ברוך השם, כמו תמיד. לא, אני נורא מתרגשת, אבל הייתי חייבת לבוא לפה. אני עוקבת אחריך כבר 20 שנה. ולא הרגשתי. הייתי אצלך בבית. הייתי שומעת קלטות, ואחי גר בבני ברק, היה גר, וסיפרתי לו עליך. הוא אמר לי, והתרגשתי, ואמרתי לו, מה הוא מדבר? אמר לי, בוא אני אקח אותך אליו. הייתי בשוק. ובאנו אליך הביתה, וישבתי מולך, והייתי נשואה 10 שנים, ולא היו לי ילדים, ומאוד רציתי. והסתכלת עליי, ואמרת לי, אם אני הולכת למקווה. ושיקרתי לך, ואמרתי לך שכן. והורדת את העיניים, הסתכלת על הציפורניים שלי, הן היו מאוד ארוכות. ואמרת לי, את בטוחה? אמרת את זה כל כך בעדינות, שפשוט התביישתי. והלכתי למקווה, וברכת אותי, הלכתי למקווה, ומהברכה שלך הילד כבר בן 20. ברוך השם. והברכה שלך הייתה כל כך גדולה. אני לא יודעת אם אתה זוכר, כל האנשים שאתה רואה ושומע. אז נולדו גם אחרי זה תאומים. ואני באתי לפה, היה לי מאוד קשה, אני מאוד רציתי כבר לבוא לראות אותך. אני רואה אותך כל כך הרבה שנים ביוטיוב, אין לך מושג כמה. אני אפילו זוכרת הרצאה שלך שאמרת, כל אחד שיביא אחד ונגיע למיליון, ואז אמרתי, אוקיי, אני מעתיקה אותו. ואז ניצלתי את אני עצמאית, את כל הלקוחות אצלי במכון, 40 אנשים, הבאתי הביתה, והסתכלתי אצלך בערוץ, היה לך מישהו שהוא נתקל במוות קליני, הוא בכה נורא, הוא חרדי, ממש בכה, אני הייתי בהלם ששמעתי את הסיפור והבאתי אותו הביתה, והבאתי עוד אחד שעשה סיאנסים בצבא, ששני הסרטונים האלו ביוטיוב זכו להמון צפיות, אמרתי זה ישפיע, אתה היית עושה כזה דבר גם שישפיע, ועשיתי את זה וזה היה מדהים, זה היה ערב מדהים, אנשים יצאו, וכל הזמן הרגשתי בלב, זה הכל בזכותך. והמשכתי לעקוב אחריך, את הבחירות. אני רוצה להגיד לך, כבוד הרב, פשוט, אני לא אשכח בחיים את הסרטון הזה ביוטיוב, שאני לא זוכרת באיזה עיר היית, אני חושבת באר שבע, שלא רק ביזו אותך והשפילו אותך, ירקו עליך. בית שמש. אני הייתי בשוק, בשוק, זה לא משנה. מי אתה? איך יורקים ככה על בן אדם? מה הוא עושה? והמשכתי לעקוב אחריך, ואז אני זוכרת או יום לפני או ביום של הבחירות, הרב עובדיה יוסף יצא ואמר, וממש עקבתי אחריך המון, הוא אמר מי שילך, אני לא אסלח לו בעולם הבא, והתחלתי לפקוד, כי ידעתי שהולכת לבחור בך, ואדם כזה גדול שאומר כזה דבר, כאילו זה מפחיד, אמרתי לא מעניין, אני הולכת לבחור בו, הוא איש אמיתי, הוא לא משקר, והלכתי ובחרתי, ואז הכשרות, והחרימו אותך, ואז ההרצאות שלך, ומבזים אותך, וקוראים הודעות שלך, וזה לא נגמר. כאילו, כמה אתה עובר? אני רוצה להגיד לך, כבוד הרב, שאנחנו שומרים שבת, קוראים לי רחל, בעלי יעקב פה, יש לנו 3 ילדים, אנחנו גרים ברמת גן, אנחנו עושים המון דברים בזכותך, ושומרים גם שבת, אנחנו משתדלים כל פעם לקחת דברים. היה לי קשה לבוא, כיכר, ואני עייפה אחרי יום עבודה. אמרתי, אין, אני חייבת, אני מתלבשת, וכחתי את בעלי לבוא, להגיד לך תודה, לברך אותך, להגיד לך שהשם שמור אותך, עד 120, מגיע לך. ובאתי לשאול אותך שאלה. יש לי 1,000 שאלות, אבל אמרתי שאלה אחת, ואני יודעת מה התשובה, אבל אני רוצה שאתה תגיד אותה. אני רוצה לשמוע ממך איך אתה מסוגל, איך אתה קם בבוקר ומחזיק מעמד יום אחרי יום, שנה אחרי שנה. כולם פה ראו את הסרטונים ביוטיוב, רק משפילים אותך, רק מבזים אותך, רק דורכים עליך. אני יודעת מהדרשות שאתה אומר שזה מצווה, והיה איזה רב קדוש שאמר הלוואי שישפילו אותי. אני מכירה את הכל בעל פה, אבל איך אתה מסוגל? מאיפה הכוחות שלך? שמברך! אבל אני רוצה לשמוע את זה ממנו, כי הוא לא יגיד את זה במילה. הוא ממש ידבר ויסביר ויעורר את הלבבות יותר. אדם כזה שמשפילים אותו ומבזים אותו, אני 20 שנה מכירה אותך, אתה עושה את זה, לא יודעת, 40-50 שנה, ואני זוכרת גם את הסיפורים הראשונים עליך,
שהיה לך קשיים במשפחה, כלכלים, מחלות, הילדים, איך אתה מסוגל לא להישבר? איך? אז בוא, בוא תספר לכולם. טוב, אז אני מודה לך קודם כל על כל הדברים המחזקים, אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, מי שעובד את הבורא ורק את הבורא, ממילא הוא לא מצפה לשום תודה, לשום פרגון, לשום דבר, רק לעבוד את הבורא. זה כמו להבדיל, כן? חייל, שמכניסים אותו לצבא בתחילה, אז מעבירים אותו טירונות, הטירונות קשה. אף אחד לא מוחא לו כפיים. לא מזמינים את ההורים לראות שהוא הצליח או לא הצליח. אולי בסוף הטירונות, אולי בסוף קורס, אולי ב... אבל אף אחד לא מוחא לו כפיים, אדרבה. דורשים ממנו ורק דורשים ודורשים. ועברתי את זה. דורכים עליך, דורכים ממש. קופצים דרכך ומעליך על גדרות, שמים אותך... שמים אותך על הלונקה, אומרים שאתה פצוע ואתה צריך את הבית, ולפעמים אתה סוחב 8 קילומטר, לפעמים יותר, ובלילות, ואין לך חיים בעצם, כולם מבלים, כולם יוצאים לטייל, ואתה תקוע פה באיזה מקום, על ג'בלאות, כאילו, משחק בנדמה לי, יש אויבים ויש זה, ומישהו אומר לך משהו, כלום. יש חובה מוטלת על כל יהודי לעבור את העולם הזה. העולם הזה כולו ניסיונות וצריכים לעבור אותו. מי שיודע מראש שהולך להיות ניסיונות, שהולך להיות בזיונות, שהולך להיות אי הצלחות, שהולך להיות אתגרים, והוא יודע שצריך לעבור את זה, אז הוא עובר את זה. אז לכן, קל מאוד לעשות את זה. אתן לך דוגמה. איך את קמה כל יום? ובתקופת הקיץ יש מדי פעם זבובים, מדי פעם יתושים, מדי פעם כל מיני דברים שאת לא אוהבת כל כך. והם באים, נכנסים לבית, לא שואלים אותך. וזה לפעמים בזמן שינה, לפעמים בזמן אכילה, לפעמים זה מעוקצים אותך. וכשהם עוקצים אותך אז הם מרדימים, את לא מרגישה. אחר כך הם מתרוממים, עומדים למעלה וצוחקים, כשתכף תתחילי לגרד. את מתייאשת מהחיים, את לא תקומי מחר בבוקר. אם את רואה את האנשים יתושים, שהם רק באים להטריד, והם מרדימים אותך, פעם הם שבחים, פעם ככה, פעם ככה, זה המקום שאת נמצאת, זה הסביבה, זאת הסביבה. אף אחד לא מפרגן באמת. אף אחד. הכל זה עם אינטרסים. הכל זה חניפות. הכל זה שקר. עובדה שאנשים מתהפכים מאוהב לאויב בן רגע. כולל זוגות נשואים. כולל הורים עם ילדים. כולל אחים. כולל הכל. זה העולם. אנשים הם פקעת של מידות. ואם אתה יודע את זה, קל לך. אתה לא מופתע. זאת אומרת, אני לא יהיה מופתע עם כלב באמצע הרחוב ינבח ויסתכל עליי וירדוף אחריי. אני לא אתפלא, מה יש להתפלא? זה כלב. בושה. כאילו, אוקיי, אני מבינה, אבל שמבזים אותך... בושה? כן, ראינו. בואי, בואי. ראינו כמה ביזו אותך והשפילו... בואי, בואי, אני אסביר לך. אנחנו רעדנו. אם את זוכרת את היציאה שלי מבית שמש, אני יצאתי משם מחייך וצוחק, תקשיב. זה ברור, לשמור כן, למה הם זרקו חפצים. אני לא מדבר על זה, אני לא אמרתי שאני מסוגל לספוג ברזלים בקבוקים. אבל בושה זה דבר קטן. אני אסביר לך למה. בואי נגיד שאת יש לך IQ 140. ואני מבזה אותך, ואני אומר לך שאת טיפשה, ואין לך שכל, ואין לך כלום. אבל את יודעת שאת יש לך IQ גבוה. אז למה את צריכה להתבייש? את תצחקי, גם אני צוחק עליהם. מה הם מבזים אותי? שהם אומרים עליי דברי שקר, דברי סילוף. מה? עשיתי להם רע? עשיתי למישהו רע? שירו לי מישהו שעשיתי לו רע. אם עשיתי רע, מגיע לי את הביזיונות. אם לא עשיתי רע, גם אם מבזו אותי, מה זה מפריע לי?
זאת אומרת, אם את עכשיו 1.90 מטר ואומרים לי חתיכת גמד, אז את תצחקי. אני יודע בדיוק מה אני עושה ולמי אני עושה. ממילא כל מה שתגידו, לא תגידו, מה זה מעלה ומה זה מוריד. לא מעלה ולא מוריד. אני צריך לזכור למי אני עובד, זה הכל. ולעבור את העולם עם הביזיונות, בלי הביזיונות, אבל שתדעי לך, זה הפרס הכי גדול שאפשר לקבל. אני זוכה למה שזכו רק גדולי ישראל. דוד המלך לא ביזו אותו, לא קיללו אותו כללה נמרצת. אני, מה זה ידעתי גם, זה כתוב לכולנו בתנ״ך. אז זאת אומרת, ומה? ורצפו להרוג אותו, ולא רק זה, גם הילדים שלו. אז מה הוא יגיד? אז הוא אמר מזמור לדוד, בבורחו מפני אבשלום. הוא אומר מזמור. איך אתה אומר מזמור? אתה צריך להגיד קינה. הבן שלך רוצה להרוג אותך, זה בושה שאין כדוגמתה. אתה צריך להגיד קינה, לא מזמור. אבל הוא רואה בזה טובה מאת השם, שזה לא עבד שרודף אחריו, כי הוא רוצה אכזרי. ובן, יש לו חמלה לאבא, אז הוא לא יעשה דבר. אז זאת אומרת, צריך להסתכל על הדברים, זה רחמים מהשמיים. עכשיו בואי אני אשאל אותך שאלה, לדוגמה. אבל אתה לא אומר אף פעם למה? לא שומעים אותה. אתה לא אומר אף פעם למה? בטח שאני יודע למה. לא, אתה לא אומר לעצמך למה? אתה אדם קדוש. כאילו, אתה יודע מה? אפילו כאילו לא להביך אותך מבחינת צניעות. אדם חרדי שומר מצוות, אתה לא אומר לעצמך למה? אתה עושה כל כך הרבה מצוות. לא הבנתי, מה זה למה? אני ברור לי למה. למה זה מגיע לך? ברור לי למה. מה זה... תקשיבי, בואי אני אסביר לך. המעשים שאני עושה הם הכי גבוהים בבריאה. להחזיר בתשובה זה הדבר הכי גבוה שיש בעולם. אין יותר גבוה מזה. לא אני אומר את זה, רבנו בחיה בשער שישי, שער האהבה ועוד הרבה בזוהר הקדוש, פרשת תרומה והכל. אני לא אחזור על כל הדברים, אבל זה הרמה הכי גבוהה. למה זה נמשל? להוציא את הטרף מבלעו של הארי. עכשיו אריה, תפס את הבן שלך, הראש שלו בתוך הלוע שלו, ואני בא ומשחרר אותו חי, ומחזיר אותו אלייך. כל האריות יהיו מבסוטים ממה שעשיתי? וכל אריה שטורף אני מוציא אותו? להוציא בעל תשובה זה לקחת מהסיטרה אחרה, שזה פי אלף אלפים מאריה, זה השטן בכל חילותיו, להוציא ממנו נשמה של יהודי, להחזיר אותה לאבא שבשמיים. מה את חושבת שהוא ישתוק? אז מה הוא עושה? הוא מפעיל את החיילים שלו, את אלה שמחופשים, אלה שנראים כאילו שהם בצד שלי, ובעצם שתולים נקראים ערב רב. והם עושים את העבודה בשביל להקטין אותי בעיני הציבור, שהשפעתי לא תהיה גדולה. ממילא לא אוכל לחלץ עוד נשמות טובות שנמצאות שם, והם בעצם מסייעים לשטן. זה כל הסיפור. אז לכן אני לא מתפלא, זה כתוב, הבאתי את רבי נחמן מברסלב בזמן הבחירות, שהוא אומר שבאחרית הימים הקדוש ברוך הוא יעשה שיצאו נגד המחזיר בתשובה. למה שיצאו נגדו? בשביל לברור את הבעלי תשובה, מי אמיתי איתו ומי לא. מי יהיו כאלה שיפרשו ממנו כי הם לא אמיתיים, מי יהיו כאלה שיחזיקו בו כי הם כן אמיתיים. אני לא מפסיק, אל תדאגי בעזרת השם. זה באמת, אתה לא מבין כמה אתה מחזק. אוי סליחה, זה הבן שלי של 20 שנה. כן, דרישת שלום. לא שומעים אותה טוב, אבל אתם שומעים אותה טוב? לפה? כן, יש לי גם ערוץ ביוטיוב ואני גם מפרסמת אותך שם, אבל באמת רציתי להגיד לך שתהיה בריא באמת ושתהיה חזק ושאתה תמשיך ככה. רגע, ואיפה בעלך? מי זה בעלך? הנה, יעקב. אתה גם איתה ביחד? כן. ברוך השם. כן. אשריכם. תודה רבה. תהיו בריאים, תודה.